אותך. טיור בייס. חכה, תום, אני כל כך פתאומי. הנה הפינת ישיבה. אני מת. הנה הפינת ישיבה. אבל זה האיבנט עזר לנו, זה האיבנט. הנה הפינה של המיטות. הם שומעים אותך, גאון. פה זה העמדה של כל הילדים. חכה רגע, תביא את העוגות רגע לצד. והמקום כבר איפה העוגות? אני לא יכול. 167! צ'יל. אין חול. 6-7. תביא הפינה של הזה. תקלו כמה ילדים, אל תשאלו, זה היה בלי. נתנו לנו את זה פשוט זה היה לנו יותר. זה לא צ'יטים. הגענו לכאן. לא צ'יטים, מבטיחים לכם. הנה פינת אוכל. הנה הפינה של הילדים. יש פה אפילו דלת. כמה זמן לא היה פה דלת, אני אכלתי אותה. שומנו. הנה השעון. רגע, שלחתם אותך ביוטיוב. למה? שמן מלשון שמן. נכון. מה כזה שמן בזה? שמן. והנה המכונה הזאת. ביוטיוב, אני גאון. באמת שומעים אותך גאון. תראה את זה. הנה הדבר שמחזיר אותנו בדבר הזה. את המרקים. מה? ראיתי את המרקים. הנה הפינה. את של המרקים שלנו. הראיתי, הוא רוצה להראות להם עוד פעם? צ'יקו מיקו, כן. בואו, תסתכלו למה. הוא כתב פה צ'יקו מיקו קורסון. איפה? הכי למעלה. הראיתי להם ששלחת את צ'יקו מיקו. זה, פה עדיין לא עשינו. יאללה, בוקר טוב. בואו נראה לכם מה קנינו. את אלה. דוב. אלה. פיל. דוב. אלה. זה כובע. סביבון, סוף. די, מביך אחד. והנה את כל אלה. תסתכל, למדתי לעשות פה משהו. סביבון. חכה רגע, אני מראה להם בצ'אט. איפה אתה? יאללה, תעשה להם סביבון עם הכובע שלך. אני פה איפה שהמדורה. אבל אתה גאון, יש לי קריסות. טוב, יאללה ביי חבר'ה.